בגלל שהיום יש תפיסה על עולם המחירות שזה טכניקות והשפעה וכולי, זה לא קשור בכלל. בני אדם זה יצור מיוחד. אם אתה יודע להעביר אותו תהליך, תוצאה תהיה עסקה. אז איך באמת אנחנו יוצרים אמון מול הלקוח תוך דקות? כי בסופו של דבר זה לא עכשיו איזשהו תהליך ליצירת אמון. יש לך פה שיחת מחירה, שאתה צריך ליצור בה אמון. נכון, אז אם אנחנו מסתכלים על זה, מה העקרונות בסוף שורה תחתונה? הכלל הראשון בעולם המחירות זה להבדיל בין מטרה לתוצאה. המחירה היא לא מטרה, המחירה היא תוצאה. הכלל הראשון של מחירות זה בעצם להבין שזה התמצאות, להבין איפה אני נמצא כרגע ומה אני רוצה להשיג כרגע בלבד. יש לנו 4 שלבים בתהליך השפעה על בן אדם. השלב הראשון זה שלב המקרב, יצירת הכימיה. השלב השני זה לברר את הצורך המפורש שלו, לא רק מה הוא צריך, אלא מה הסיבה שהוא צריך את זה, למה דווקא עכשיו, מה האתגר שקיים במצב הנתון, מה יכול להיות אחרת אם הפתרון הזה, אם המצב הזה ישתנה. אחרי זה הצגת הפתרון, שגם פה הרבה אנשי מחירות ובעלי עסקים נופלים, שמדברים רק נתונים ולא תועלות. לקוח לא קונה כי הוא מבין מה המוצר, הוא צריך לרצות את זה. גם אם המוצר שלך מדהים, הוא לא בטוח יקנה. גם אם הוא הבין, לכן אני צריך להבין מי הלקוח, מה הוא צריך, האם יש לי מה להציע ואיך להציע, האם אני יודע מה הכאב שלו המדויק ואיך הפתרון של המוצר שלי יפתור לו את הבעיה הספציפית שלו. אחד חשוב לו זמן, אחד חשוב לו נוחות, אחד חשוב לו, ועל זה אני צריך לדבר. והשלב הרביעי זה מכוון לסגירה, זאת אומרת, השלב שאני כבר קצת יותר מפעיל לחץ, קצת יותר שאלות סגירה, כדי באמת להבין טיפול בהתנגדויות קצת אם צריך. אגב, השלב הכי טוב שיגיעו התנגדויות, כי התנגדויות זה טוב לתהליך, זה דלק לתהליך. אנשי מחירות לא אוהבים התנגדויות, נכון. זה דלק לתהליך ואני גם יכול להוכיח לך. אם עכשיו, שואל אותך כמה זה עולה המזלג, תגידי 400. 400. יקר, הולך לך בפנים. אוקיי. אם אגיד לך, תגידי רגע, כמה עולה המזלג? תגידי 400. 400. ראיתי את זה אבל ב-350 פה. ההתמקחות. שתי חנויות. מה אני עושה? אני משחק איתה. מתווכח. כלומר, נכון. ההפך מהתנגדות זה חוסר רצון מוחלט.